יומי, ערב טוב אבישי. ערב טוב לך, לצופים בבית ולכל הפבלובות באשר אין. הערב יש לי בשבילכם מצעד פפראצי ג'וסי במיוחד. הצלם שלנו הצליח בימים האחרונים לתפוס כמה פבלובות בכירות ביותר, ברגעים של אינטימיות. כך למשל הוא זכה לוידוי מלא מודעות עצמית של רון שחר כמובן, החלפת דחקות עם עדי אשכנזי ואפילו הצעה מגונה במיוחד מאופר שכטר. במקום החמישי, יגאל בשן פבלובה עם ציפור קטנה בלב. אכל פלאפל ברחוב קינג ג'ורג' בתל אביב. הוא הפגין נימוסי שולחן אירופאים, אך לא הפנים את הכלל, אין מסיכין בשעת התחינה. הפפרצי עקב אחריו עד שגאל את הבנה כולה, והאצבעות לוקחו בתיאבון. במקום הרביעי, רון שחר ומאיה קרמר שיצאו למרוץ קניות. מה אתם עושים? אני רודף אחרי מאיה. מאיה הולכת עם קניות, יש את הקניות. ואני רודף אחרי מה שקנתה. מה קנתה? אוכל. אה, את אוכלת אוכל אורגני? אוכלת אוכל בריא. בכלל את חיי חיים בריאים, לא? איך אפשר לקחת חיים בריאים ולסרב לידי? אכן שאלה טובה. במקום השלישי, אופר שכטר ורותם סלע הגיעו בנפרד ליום הולדת של חבר משותף שדאג לסמן את עצמו באמצעות זר פרחוני. שכטר גידל זיפים לכבוד האירוע ואפילו התקשט בצעיף. בדרך החוצה הציע לפפראצי שלנו הצעה מגונה. אתה בא לפה הרבה לשתות? אני גר פה ליד. אה, אתה מזמין אותי אליך הביתה? לגמרי. אבל אז גילה הצלם שלנו שההצעה כוללת אביזרים נלווים. אה, אתה נכנס לחנות סק? השאלה היא, האם אופר שכטר, הצלם שלנו זרם עם אופר שכטר וההצעה הקינקית שלו? תשמע, אני מודה שכל מה שאופר שכטר מציע, מפתה. אבל הצלם שלנו לא מתמסר בקלות ולכן המשיך הלאה לבדו, רק כדי לגלות מהו הסוד לזוגיות הממושכת של המוזיקאי שלומי שבן והשחקנית יובל שרף. במקום השני, שלומי שבן שעמד ברחוב והמתין שהחברה יובל תסיים את הקניות שלה. את הזמן הוא העביר בתחביב המועדף עליו. אני כלוא פה, אני מחכה לחברה שהשתצא מהפיצוצייה. מה אתה עושה? שומע מוזיקה, שומע האמת יצירה של מוצרט. זה לא נכון, לא נכון. נשמע לך. שבן המתין והספיק לשמוע די הרבה מהיצירה עד ששרף הועילה לסיים את הקניות ולעלות על האופניים. ואז השניים נסעו לדרכם בדולבי סראונד. במקום הראשון, עדי אשכנזי שישבה עם חברים לארוחת צהריים וניסתה על הצלם שלנו פאנצ'ים מתוך המופע החדש שלה. אני בדיוק יושבת עם הבתית של הביטוח לאומי. וואלה, אה, גם את הסתבכת? לא, עושים את השומה שלה. אה, את השומה. הפפראצי שלנו הבין את הפתיחות וצחק במקומות הנכונים, ואז ניסה לברר עם אשכנזי מה זה השטויות האלה, סטנדאפיסטיות שמתחילות לשיר. סיפור לך שאלי שאת גם שרה. זהו, את הולכת להיות מירי מסיקה? בשאיפה, כן. בשאיפה, משהו לרדיו, להכניס? להכניס, להבחין לאחרים, לכתוב. קרן פלס וכאלה? קרן פלס מנתה עליי, כן. היא נורא מצחיקה אותי, עדי אשכנזי, אני חייב להגיד, מת עליה. נכון, אין לי מה להגיד עליה חוץ ממחמאות, אז אני מעדיף לא להגיד כלום. אני מעריך את המאמץ, זה מקסים מצדך, תודה רבה. תודה רבה, אבישי בן אלי, ותודה גם לצלם שלנו, ניר פקין.